המושב הזה הוא מקום שמור, אבל ניתן לך לשבת בו, תמורת כל הכסף שיש עליך. ובתור בונוס, אתה גם תישאר בחיים. הוא טיפוס שקט. אתה בטח יודע מה אומרים, שתיקה כהסכמה. עכשיו קניתי לך משהו אחר! שמעתי שיש שיין חדש, אני רוצה אותו. זאת דרך ארוכה לרכיבה בשביל עושה צרות אחד. מסכים איתך. יש לי עבלות דרך על עבלות הדרך. אל תדאגו, ידידיי המיובלים. לפרונטו יש תרופה חפרפרית סודית ועתיקה. סרספרילה. איי! צריך לשתות את כל זה? אתה שותה את זה? אתה באמת בטוח, אילי? נשמע לי שיש מישהו די קשוח עכשיו בפנים. לאבא שלי אף פעם לא יצא לאמן אותי, אבל הוא תמיד אמר שבן שיין אף פעם לא נרתע מאתגר כלשהו. אבל זה לא אומר שאתה צריך לעמוד בו לבד. 4 נגד 1? כן! תנו לי פרונטו להוביל את המבצע! לא כדאי להיכנס לשם. קדימה, חבר'ה. אחרי שאני אגיש עזרה לבחור התמים והמסכן. שתי סרספרילה. אתה זה שחיפש אותי? אנחנו הולכים להילחם או... וואו! קצת רזה, צעיר. היי, זהירות! גם קצת מגושם. כבר נראה איך תצליח בניפוי. הניפוי זה מין סוג של דו-קרב? אדוני, אני... גברתי? גברת, אל תעלבי, אבל אפשר לערוך דו-קרב רגיל ולהמשיך? אתה הבן של וויל שיין, אה? הוא היה אדם טוב, אדם שראוי לשמו. לא יהיה שום דו-קרב, נכון? אני אילי שיין. בשם צריכים לזכות, בן שיין. אם אתה רוצה לזכות בשלך, בוא אל מערת דוג'ינג באור ראשון. בקשר לשמות, אני לא קלטתי את שלך. שנאי. אילי, היא המאסטר הבלתי מנוצחת. המה הבלתי מה? לאן היא הלכה? המאסטר שמכירה את 1000 סודות השליפה. מבט של המאסטר יכול לאמס סלע מוצד. המאסטר יכולה להסיר מיץ ענבים מכותנה ולהיפטר מכתמים? אוקיי, הסיפורים אולי קצת מוגזמים, אבל דבר אחד בטוח. המאסטר הבלתי מנוצחת היא השולפת הכי אדירה שהייתה אי פעם. היא מופיעה רק כשהיא מחליטה שעליה לבוא ללמד תלמיד אחד. היא לא נראתה כבר 30 שנה. המאסטר ימנע כל בן שיין שהיה אי פעם. וזה כולל... את אבא שלי. אימון אמיתי. לזה אני חיכיתי מאז שהגעתי לסלקטרה. בואו נלך לנוח. מחכה לי יום חשוב מחר. זה יום חשוב לכל סלקטרה, אילי. את צודקת, כן. אני יודע, קצת הקדמנו. לא יכולתי לישון, לא רציתי להעיר את כולם. זה כבוד גדול. כבוד גדול בהחלט. מה אתה עושה כאן? הבלתי מנוצחת קרא לי לבוא הנה. אני חושב שיש לי סיכוי כמו לכולם. אבל המאסטר מאמנת את בני שיין. בדרך כלל כן, אבל... אבל לא רק בני שיין. אמרתי לך, אתה צריך להרוויח את שמך אצלי, בן שיין. אני כאן כדי לאמן את הראוי ביותר. אם זה אתה, אז תוכיח. זאת תחרות. אוקיי, אין בעיה. חבר'ה, הגעתם! תודה על העידוד.
העידוד? אנחנו כאן להתחרות. אתה חשבת שהכל כאן סובב סביבך? לא? כן? נו, בערך. אם היא לא תבחר בך, עדיף שזה יהיה מישהו מהחבורה. זה די מעודד, לא? כן, אנחנו נעודד אותך. מה זה, שנילחם בך. תודה. שלום, ברוכים הבאים אל הניפוי. הניפוי הוא דרך להפריד את החיטה. הרוח מעיפה את המוץ ומשאירה רק את הזרעון הטהור. כל חפרפר יודע את זה. ועכשיו, כל מי שעתיד להיות מאסטר יעמוד על הקו הזה. אתם כולכם משוחררים. לאנוכיות ולאכזריות אין מקום במאסטר סלאגים. לא, אנחנו לא הולכים מכאן. זו ממש לא הבחירה שלך. ראית איך שני הסלאגים האלה עבדו כצוות? אני יודעת. כלומר, אתה עושה מהלכי קומבו כל הזמן, אבל לא דבר כזה. לכל השאר כאן, אני יכולה לשחרר כל אחד בכל רגע. הסיבות שלי הן רק שלי וההחלטה שלי סופית. ברור? אז בואו נראה מה אתם שווים. מאסטר? את יכולה להדגים את יריית הקומבו היישוב? אני מאוד רוצה לדעת איך עשית את זה. זה לא שיעור פרטי כאן, בן שיין, זה ניפוי. תשאל שוב וההדגמה תהיה עליך. הבנתי. ברגע שתתנער מהמבוכה הקלה שלך, נתחיל בקרבות אחד על אחד. כל הכבוד, אילי. תתחילו. אתה יודע שזאת לא תחרות ריקודים, נכון? מי השולף הזה? נו באמת, אתה קורא לזה שליפת סלאגים? זו הטכניקה האישית שלי. אני קורא לה... שם קלי. חבל. טרול מערות מסכן. תני לו עוד הזדמנות. התכוונתי אליך, גמד, החוצה. גם אתה משוחרר ענק. הרבה עוצמה, אבל רגישות כמו של תאונת רכבת. ועכשיו... אני יודע. אני הולך. חכו שנייה אחת. הם חושבים שכדאי שתישארו כאן. השיקול הוא שלהם, אני לא שואלת. תישארו בתור אורחים. מהלך יפה, אדוני המלך. עכשיו תעשה מהלך יציאה. תצחק. אתה קרוב מאוד ליציאה בעצמך. אבל אני פגעתי בו. הם פגעו בו. סלאגים הם יותר מסתם תחמושת, הרבה יותר מסתם ידידים שלך. אני יודע, אני מדבר אליהם כל הזמן. אבל האם אתה מקשיב? גם את משוחררת, ג'ינג'ית. רק עוד מתחרה אחד עומד ביני לבין אימון עם המאסטר. את ראית אותו קודם? לא, אבל תעשה לי טובה. תנקום בו כמו שצריך. גול. שהטוב בינינו ינצח. אני מקווה מאוד. תעשה הפסקה, לוקי. טוויסט! מה הבעיה, אילי? מפריע לך שאני כאן כדי להתאמן עם הבלתי מנוצחת? התחרות הרי פתוחה לכולם, אתה זוכר? אז למה התחפושת? אני מתנצל, אבל אילי ואני יריבים. לא רציתי שזה יפריע למהלך התחרות.
צריך קשר מיוחד בין שולף לסלאג, כדי שיוכלו לחלוק את כוחו של הסלאג, אפילו אני לא עליתי עליך. זה בגלל שהוא משתמש בשד! ואתה חושב שרק מפני שנעדרתי כמה שנים, אני לא יודעת מה זה סלאג שד? זה השולף שבו אני בוחרת לו בסלאג. הכל בסדר איתך? אני בסדר. לכו לנוח. אנחנו נתחיל בקרב האחרון בעוד שעה. נתראה שם. לא אם אני אוכל למנוע את זה. מאסטר שנאי? זו מדיטציה. אני ישנתי. סליחה, אבל באתי להזהיר אותך. את חולה, אני צודק? אל תדאג לי. יש לך בעיה עם שולף השדים ההוא. אנחנו בטחנו בו פעם והוא בגד בנו. הוא מבולבל ומסוכן. הוא הצטרף אל דוקטור בלק. אז אולי הוא צריך את ההדרכה שלי יותר ממך. אני לא מבין. אור, חושך. יש משניהם בכל אחד מאיתנו. העניין הוא למצוא את האיזון. מאסטר, בבקשה, את לא מכירה את טוויסט כמוני. אף פעם אל תתיימר לדעת מה חושב אחר. תתרכז בשלווה הפנימית שלך. האם אתה בטוח כל כך שאתה יודע מה נכון? אני חשבתי שכן. באמת? זה מזכיר לי משהו שקרה לפני 30 שנה. ניפוי של מועמדים הצטמצם לשניים. אחד היה שולף מבטיח בשם וויל, והאחר היה טאדיוס בלק. בלק? ואבא שלי? הם היו חברים? לא ממש חברים, אבל עדיין לא אויבים. הם היו יריבים. כל אחד מהם הפגין כישרון רב. אביך היה מעט מחוספס, אבל היה לו כישרון טבעי. ועל מה שהיה חסר לטאדוס בכישרון שליפה, הוא פיצה בגאונות צרופה. אבל לטאדיוס היה חסר החיבור והכבוד לסלאגים ולמקומם ביקום. וויל היה חסר אחריות, אבל הוא היה הבחירה הברורה. אבל טאדיוס, משהו קרה לו באותו יום. הניצוץ שהתחיל את מסעו במורד נתיב אפל יותר. ניצוץ שאני עזרתי להצית. היו לי מעט מאוד חרטות בכל שנותיי, אבל שאלה אחת מציקה לי. האם בחרתי בתלמיד הנכון באותו יום? אבל אני לא מבין. אמרת שאבא היה טוב. אביך היה בן שן מעולה, וגם היה כזה ללא עזרתי. אבל בלק... אולי יכולתי למנוע ממנו מלבחור בדרך האפלה שבה בחר. היא באמת תעשה את זה? תאמן את יד ימינו של בלק? אני חייב לנצח עכשיו. אסור לתת לסודות שלה ליפול לידיים של בלק. עם אלה ואלפי השדים שלו, לא נוכל להביס את דוקטור בלק. אבל זה לא מה שהכי מדאיג אותי. אז מה כן? יכול להיות שהיא כבר קיבלה החלטה. הוכחתם את עצמכם כראויים. זהו ממש לא דו-קרב, זאת הערכת מצב. ההחלטה היא שלי בלבד. תתחילו. אתה לא תנצח אותי, טוויסט. אי אפשר לדעת, אילי. באמת, טוויסט? שוב ההולוגרמות האלה? כל הכבוד אילי! לא לגמרי כמו המאסטר, אבל קרוב מספיק. שלום, מאסטר. עבר זמן רב. ידיים במקום שאוכל לראות אותן, אילי. אם אתה מחפש את הסודות של המאסטר, תשכח מזה, בלק. בחייך, אני מעבר לכל השטחיות הזאת. לטקס העתיק הזה יש רק מטרה אחת, להוכיח מי הכי טוב. הרגע הוכחתי כשניצחתי את העוזר שלך. אל תאמין לכל מה שאתה רואה. בסדר, אני מוכן לעוד קרב עם כל אחד מכם. אתה ילדון שחצן, אילי. ילד שהמחץ באחד הימים. אבל יש כאן מישהו שראוי לתשומת ליבי. היום אני אוכיח לכם את עליונותי בכך שאנצח את המאסטר הבלתי מנוצחת עצמה. אתה לא צריך להוכיח כלום, טאדיוס. אבל אם זה ייתן לך שלווה, אני נענית לאתגר שלך.
זהירות, מאסטר, הוא נלחם מלוכלך, והשדים שלו הם... יהיה בסדר גמור, בן שיין. מה הדבר הזה? זה גטלר. אבל אף אחד עוד לא הצליח לבנות אחד כזה שפועל. יש דרך אחרת, טאדאוס. דרך עדיפה. בוא, אלמד אותך. את כבר לא מציעה לי שום דבר שימושי מבחינתי. והשם הוא בלק. דוקטור בלק! קורט, פרונטו, בואו הנה! אז איפה אתה, טוויסט? זה הכי טוב שאת יכולה להציע, מאסטר? תיכנע כבר, טאדאוס. לעולם לא מאוחר מדי לעשות את הדבר הנכון. בבקשה, תסלח לי, טאדאוס. לא רציתי שהדברים יגיעו לזה. מה זה היה? זה נראה כמו השילוב המושלם של כוחות הסלאג. מיזוג כוחות? אני לא חשבתי שזה אפשרי. הכל נגמר. דוק! אתה יכול? כבר מאוחר מדי. אני... מצטער. אין צורך. אתה בן שיין אמיתי. אתה יכול להביא שלום לכל המערות. אתה רק צריך למצוא בעצמך איך. הכוח נמצא בידיך. יפה מאוד, טוויסט. אתה מילאת את תפקידך באופן ראוי. הפצעים האלה יחלימו. היא איננה. אני לא חשבתי זמנה הגיע. אני אתן לך את כל האימון שתזדקק לו. קדימה! לא. תסלח לי. אמרתי לא. לא עוד. לעולם לא תפגע בעוד אדם חף מפשע, ואז תמשיך הלאה. הרגע ניצחתי את השולפת הטובה ביותר שהייתה אי פעם. איזה סיכוי יש לך? קדימה, שלוף. לא. כבר ניצחנו מספיק היום. בוא, טוויסט. אתה עם האדם הלא נכון, טוויסט, ואתה יודע את זה. זה היה מקסים, פרונטו. למזלנו הרב, זה השיר היחיד שפרונטו מכיר. אני מרגיש שהרווחתי שהכרתי אותה. מה עכשיו, אילי? עכשיו לעולם לא תתאמן עם המאסטר, לעולם לא תגלה את כל הסודות. אולי המאסטר הייתה מלמדת אותי יותר, אבל הסלאגים ואני כבר נגלה הכל בעצמנו. וכשזה יקרה,
אנחנו נביס את בלק לתמיד. חבל מאוד על האקדח שלה. זה יכול להיות נשק טוב נגד בלק. זה בסדר, קורד. יש לי כמה רעיונות לאקדח חדש. אצטרך אחד אם ירצה לנקוט מהלך מיזוג כזה. בלק העלה את הרף באקדח החדש שלו, עכשיו התור שלנו. אנחנו נעביר את הקרב אל בלק, ולא נעצור. לא עד שכל שד יירפא. לא עד שנעצור את דוקטור בלק ואת תוכניותיו אחת ולתמיד. אוקיי, סיסי, אם ניסית לעקוב אחריי בחשאי, אני חייב לומר, לא הצלחת, חבר. אתה רוצה שנשתעשע איתו קצת, ברפי? אי אפשר לברוח. אנחנו נצטרך לשכנע אותו לעזוב אותנו, ואנחנו יכולים להיות משכנעים מאוד, נכון חבר'ה? רק עצה קטנה, סיסי, בפעם הבאה שבלק רוצה לעקוב אחריי, כדאי שישלח מישהו אחר חוץ ממך. באמת, הוא כבר עשה את זה! כבר היינו במצבים קשים יותר, נכון ברפי? ברפי? ברפי, מה קרה? דוקטור בלק, שן וחבורתו מחותרים. רק תן לנו הוראה ונחסל אותם במקום. הביטחון המופרז שלך הוא נקודת תורפה. שן וסלג האש שלו מסוכנים. טוב, לא צריך לדאוג בגלל זה. הסלאג שלו חולה. הסלאג שלו חולה? כן! לא הצליח להילחם אפילו בפלופר. אז, מה אתה רוצה שאני אעשה? תשחרר אותו עכשיו. מה? תפגע בו בסלג מעקב ותשחרר אותו. אבל אכלנו אותו! זאת ההזדמנות לגמור עם זה! תמלא את הפקודה, או שאני אגמור אותך! טוב, אני לא יכול להבטיח לך שהוא ישתחרר בלי שריטה. צריך להחזיר את ברפי הביתה מהר. מהלך סקרפנל ב3. 1, 2, 3. או לא, אתה לא. וואו, השד הזה היה סלאג נפל. זה היה יותר מדי קרוב. טוב, אני מקווה שזה עבד. עבודה טובה, חבר'ה! שייק מיץ ירקות אורגני ועשב חיטה דל קלוריות על חשבוני. ברצינות, עוד פעם? אני אביא את הסולם. אוקיי, אני יודע מה את חושבת, אבל הם התחילו! אל תעשה את זה, מקס ג'קסון! רציתי לראות את נשיקת חיבושיות הרחב, אבל הם רצו דווקא את 1000 אגרופי הזעם של מקס ג'קסון. יכול להיות שצעקתי עליהם טיפ-טיפה, אבל... זה לא נותן להם זכות לעשות את זה לפרונטו! אז הנה אתה. משהו לא בסדר עם ברפי. אני לא יודע מה קרה לו. אף פעם לא ראיתי אותו ככה. אף פעם לא ראיתי שום סלאג שנראה ככה. הקטנטנים אמנם מאבדים אנרגיה לפעמים, אבל אף פעם לא ראיתי אחד חולה. חמוד קטן מסכן, הוא בקושי יכול לזוז. אני אדאג שאתה תחלים, ברפי.
בטח יש משהו שאפשר לעשות. טוב, אם יש משהו, אף טרול, אדם או חפרפר שיודע עליו. שוב לא הצלחתם להסכים על סרט? כן. אני לא הולך לוותר. ברפי צריך עזרה. אתה יודע שאנחנו איתך, אילי, אבל לאף אחד כאן אין מושג מה לעשות. החבר'ה האלה יודעים. תחזיק מעמד, חבר. נגיע לשם בקרוב. איפה ששם לא יהיה. נהיה חשוך יותר. וממש מפחיד. המקום הזה עושה לי צמרמורת נוראית. זה מפני שנכנסנו אל האזור של... שבט הצללים. לשם ברפי צריך להגיע? אנחנו לא נצליח להיכנס לשם. חייבת להיות כניסה אחרת. כן, אבל איך נצליח למצוא אותה? נשאל. זה האזור שלהם. אני בטוח ששבט הצללים ידע מה לעשות. אבל הם אף פעם לא בסביבה כשצריכים אותם, מי בכלל לא רוצה אותם בסביבה? הם תמיד רציניים ומשוניים כל כך. אתם יודעים כאילו הם נהנים להיות מפחידים. לא שפרונטו אי פעם מפחד. אל תדאג, קורד. אני מטפל בזה. האדמה הזאת מקודשת. לכו עכשיו. אני צריך את עזרתך. האש של הסלאג הזה עומדת להיקוות. כשתקווה, הוא יחדל להתקיים. אני מבין עכשיו מדוע הסלאגים הביאו אותך הנה, אל באר האור. אל באר האור? מה זה? באר האור היא 50% אגדה, 50% ידע ו50% מסתורין. לפי השמועה, הסלאגים באים אליה כדי להתחזק. אני אקח את ברפי, רק אם תראה לי לאן. הדרכים אל באר האור לא נועדו לבני אדם. ייתכן שאתה אפילו לא תוכל לשרוד במסע. זה סיכון שאני מוכן לקחת. באיזושהי דרך אני כבר אגיע לשם. רק תזכור, בנו של שיין. אתה הוא זה שביקש זאת. אנחנו מאחוריך, אילי. היי, למה יש לי הרגשה שהרגע העליבו את פרונטו? הוא אמר שרק אני נכנס. אילי, לא. אתה לא יכול להיכנס לשם לבד. זה בסדר. אם זה מה שאני צריך לעשות כדי להציל את ברפי, אז זה מה שאני הולך לעשות. חוץ מזה, אני לא אהיה לבד. ישנם החבר'ה האלה. תובילו אותי. ברור שהם יכולים ללכת. דוקטור בלק, המעקב מתנהל כמתוכנן. צריך לעבור דרך כאן? אוקיי. בואו ננסה עוד פעם. לאט, אסור למהר מדי. אוקיי, חבר'ה, זמן לפעולה! הוא משוריין בכל הגוף! אוקיי, אני צריך רעיון אחר.
כן, ירייה כפולה תעצור אותו. הבעיה היחידה, צריך 2 ידיים לזה. נראה שזה הסיכוי היחיד שיש לנו. פגיעה בול! תודה, חבר'ה. תחזיק מעמד, ברפי. כמעט הגענו. אני מקווה. זה ממש לא מרגיש לי בסדר שאילי נמצא שם לבד. ברור שזה לא בסדר. איך ייתכן ששבט הצללים חושב שרק לאילי מגיע? לפרונטו הגדול הרי גם מגיע. ועוד איך מגיע? לא, זה לא מה שאני... סליחה. אני חושב שאולי יש כאן איזו אי-הבנה. זה כנראה מפני שאתה לא יודע כמה נהדר פרונטו הנהדר יכול להיות, אה? אוקיי, אני מבין. זה לא אני... יש לי הרגשה לא נוחה. כן, טוב, אני מקווה שאם פרונטו יעצבן אותה מדי הם יכסחו רק אותו. לא, זה לא זה. אתה ראית את זה? וואו! מה הריח המסריח הזה? זה מריח גרוע יותר מעדר סלגי פלטולורינקוס. דביק כאן. למערה הזאת יש ריח של מעיים של... זאת לא מערה. רק רגע אחד. אם הוא ירק אותנו מתוך הפה, זה אומר שנכנסנו אליו דרך ה... איכס! אין מצב שאני נכנס לשם עוד פעם. צ'ילר! הדבר הראשון אחרי שנרפא את ברפי, כולנו נתקלח מקלחות מאוד מאוד ארוכות. אילי אמר לנו שאתה גרוע בחשאיות סיסי, אבל באמת אתה ממש גרוע. חבל על היללות. אתה תהלל מספיק ששבט הצללים יטפל בך. אני נמצא במקום. עכשיו תקוף את האויב. קדימה! תוקפים את שבט הצללים? אפילו סיסי לא טיפש כל כך, נכון? אל תדברי. אני לא רוצה לפספס דקה מזה. מה? שבט הצללים נסוג? מה זה? אתם לא אוהבים את האור האפל שלנו? אל תדאגו, פרונטו הראוי כאן כדי להציל אתכם. חם מאוד כאן, מתקתק? שוב אתה? תסתלק מכאן כבר! וואו, הדבר הזה עוקץ כמו שד. מזל שהיה רק אחד ולא... נחיל! אנחנו בכוורת שלהם! דוזר? אני מקווה שאתם צודקים. קדימה, תרדים אותם! מעולה!
באר האור! זה... וואו. הגענו, ברפי. הגענו בהחלט. הודות לך. בלק? מה אתה מחפש בבאר האור? מה שאני רוצה הוא להרוס אותה. איך בלק הגיע הנה? אני יכול לענות לך. אז קודם כל, סלאג המעקב שסיסי ירה בך עזר לו מעט. הנפל! אבל לך מגיע רוב התודה כאן. אני לא חושב שהייתי מגיע הנה אילולא היית מטפל בכל מכשול בדרך. בהחלט יש לך הרבה מוטיבציה. ברפי? ברפי! לא! לא תצליח להגיע. נראה לי שטעית בגדול. הגעתי. קבל את ברכותיי. אנחנו זורקים הרבה אש כאן! אולי היה לנו סיכוי אם שבט הצללים היה עוזר לנו. אנחנו לא ראויים בעיניהם. לגמרי מיותרים אני חושבת שזה אומר שגם הם נלחמים. ללא באר האור, אנרגיית הסלאגים לא תוכל להתחדש. וללא הסלאגים שלך, השדים שלי ישלטו. להתראות! באר האור... ברפי! אוי, לא! נגמרו לי כל הסלאגים. כן, גם לי. וגם לי! איזה יופי! נגמרה להם כל התחמושת! תלכו ותלמדו את הטיפשים האלה לקח! אוי, לא. ניצחת. או רגע. לא, אתה לא. זה תכסיס! תחזרו הנה לאור האפל! לא! זה ילמד אותך לא להתעסק עם פרונטו. הצלחנו! מה, לא הצלחנו? אני חושבת שהם אומרים שמישהו אחר נכנס על באר האור. עוד ירייה אחת וגמרנו. אתה יודע, רציתי שאתה תחזה בהשמדת באר האור. אבל עכשיו, אתה שינית את דעתי. השדים שלי! ברפי! מה? מה קרה עכשיו? לאן לקחתם אותו? בקרבה כזו לבאר האור, כוחותינו הם מוגבלים. יכולנו רק להעביר אותו בין הצללים למקום אחר. אני חושש שהתועבה שאתם מכנים שדים היא גם מה שפגע בסלאג האש הזה. השדים של בלק הם שגרמו לברפי לחלות? האנרגיה שמחברת בין הסלאגים לסלאגדרה הולכת ונחלשת. אם הפיכתם לשדים לא תיפסק, בני הדארקביין יגיעו הנה. טוב, אתה יכול לסמוך עלינו שנעצור את דוקטור בלק.
תודה רבה לך על העזרה. זה לא הזמן המתאים לתודה. המאבק על הישרדות סלקטרה החל רק עכשיו. הם השתחוו לפניכם הרגע? אילי! מה שלום ברפי? תראו בעצמכם. יש! ברפי! אני לא יודע מה עשיתם כאן, חבר'ה, אבל זה בטח היה אדיר אם הצלחתם להרשים את הצללים. זה היה שום דבר. היה ברור שזה יקרה ברגע שהם יכירו את פרונטו הנהדר. אני שמח שזה יסתיים. עדיין לא, קורד. סלאגים אחרים עומדים לחלות כמו ברפי אם לא נעצור את בלק. לצערי זו רק ההתחלה. מהר יותר. בוא נבדוק מה שיא המהירות. וואו, המפלצת הזאת ממש קורעת את המסילה. זה עוד כלום לעומת מה שהרכבת הזאת יכולה לעשות. ועכשיו, כשהיא סוף סוף בתנועה, אף אחד לא יוכל לעמוד בדרכה. אדוני, יש מישהו שעומד באמצע הדרך. הלוואי שיכולתי לראות את הבעת הפרצוף של בלק כשהוא יקלוט הם עדיין בחיים? קדימה בכל הכוח! אז איך נעצור את הרכבת הגדולה מאוד הזאת? אתה יודע, זאת שאלה ממש מצוינת. טוב, תוכנית ב'? יש לנו תוכנית ב'? כן, לעלות לרכב ולהתחיל לראות. טוב, נראה לי שעדיף לקרוא לזה תוכנית א'. מה שלא נקרא לזה, בואו נתחיל כבר! אי אפשר להמשיך במהירות כזאת הרבה זמן. אז בואו נעט את המפלצת הזאת. קורד, תוכנית ג'? כאילו שהיית צריך להגיד. אפילו לא שרדנו את הדבר הזה. אילי, תכוון על הגלגלים! כן, תוכנית ד'. אין בעיה. בנגר, קדימה! למה בלק בונה כל דבר טוב כל כך? אני חושב שבלתי אפשרי להוריד את הדבר הזה מהפסים. כולם, תוכנית ה'. אילי! זהירות! אני הייתי בטוח שמטת כשנפלת אל התהום ההיא. עוד פעם, אתה ממש מאכזב אותי. זה מה שנותן לי את הסיפוק בעבודה הזאת. טוב, יש רגעים מוצלחים גם בעבודה שלי. איך יש לו כל כך הרבה שדים? הוא לא איבד כבר המון? כנראה שהוא שמר אותם לעכשיו. או שהוא מצא דרך חדשה ליצור אותם. אי אפשר לעצור את הרכבת ממרחק הזה. טריקסי, פרונטו, תתפרסו אתם בשטח. תוכנית ו'? אין בעיות.
רוצה לרדת מהרכבת? אוקיי. לאן אנחנו נוסעים? מוסך המכונות. אם בלק יהרוס את המוסך... אז הם לא ייצרו עוד מכונות מסע בזמן הקרוב. מה שאומר שסלגטרה תהיה אפילו תלויה יותר ברכבות של סלגטרה. בבלק. כן. אני לא יודע. צריך לעצור את הרכבת הזאת לפני שתגיע לטווח הפגיעה של הנשק. תתקשרי להזהיר את גרנדל. גרנדל, אתה חייב לפנות את כל מי שנמצא במוסך. למה? כמה זמן עוד יש לנו? לא מספיק! 450 מטר! אין לנו זמן וירינו עליהם את כל מה שיש לנו! לא את הכל. צריך להשתמש בשני סלאגים. אני חייב לנסות פגיעה כפולה. מה? אין מצב! אי אפשר! עוד לא ניסינו את זה! 200! אז תתייחס לזה כאל ניסוי. שניכם מוכנים? סליחה, אניגמו. אני לא חושב שערפול החושים שלך יעזור ברגע זה. בטווח! קורד, תחפה עליי! בלק, זו הזדמנות אחרונה שלך להיכנע. אתה עדיין חושב שתעצור אותי? לא, אני יודע שאני אעצור אותך מפני שלי יש כזה. מה? מה קרה שם? אני לא יודע. זה לא בדיוק מה שציפיתי שיקרה. הכל בסדר איתכם? סלאגים עצלנים חסרי ערך. זאת לא אשמתם. אני חושבת שגל האנרגיה שראינו פגע בהם. טוב מאוד שהוא לא השפיע בכלל על השדים שלי. אני מקווה מאוד שנהנית מהמופע הזה, מפני שזה הדבר האחרון שתראה אי פעם. טוב, אילי שיין, עכשיו כשגורלך עומד סוף סוף להיחרץ, האם יש לך משאלות? או, זה לא משנה. להתראות לך. שבט הצללים! אילי? תישארו כאן עם בלק, אני אהיה בסדר. אתה בסדר, אדוני? הרבה יותר מאילי שיין. נראה שהוא עומד לעבור טיפול קשה יותר מזה שיכולתי לתת לו. אני כמעט מרחם עליו. כן, כמעט. אנחנו סיימנו כאן. מערת לומינו היא היעד הבא. מה עם שאר חברי צוות שיין? יכול להיות שהם מחכים לנו. ולא אילי שיין, הם שום דבר. לנסות ללכוד אותם יהיה בזבוז של שדים. טריקסי, חייבים למצוא את אילי. לא! שמעת את בלק. אם הוא יגיע ללומינו, הוא יעשה שם את מה שעשה במוסך. חייבים לעצור את הרכבת. וחוץ מזה, אילה נמצא עם שבט הצללים, אז הוא בטח בסדר. אני מקווה. אולי? טוב, לפחות יש לו זיכוי? בנו של וויל שיין, חשנו בהפרעה שיצר כלי הנשק שלך. זה חוסר אחריות לשלב שני סלאגים שהאורות שלהם לא תואמות. רגע, מה? תואמות? האורות? אז
אתם יודעים למה משגר הסלאגים הכפול לא עבד? אתם חייבים לספר לי כדי שאני אוכל לעצור את בלק. אין כאן מה לספר. אתה רואה, או שאתה לא. רואה? רואה מה? כל מה שראיתי הוא שני סלאגים שהשתלבו למשהו די מדהים, ואז העניינים התחילו לצאת קצת משליטה. לשילוב לא מתאים של סלאגים יהיו תוצאות קשות והרסניות ביותר. כמו לגרום שכל הסלאגים בסביבה לא יתפקדו. זו רק סכנה אחת. יש אחרות, גרועות יותר. אוקיי, לפרונטו לא נעים להגיד את המובן מאליו, אבל מכיוון שנוכחנו שאי אפשר לעצור את הרכבת כשהיה איתנו השולף הטוב ביותר והסלאגים שלו עדיין פעלו, אז אנחנו הולכים לעצור את בלק. איך? בכך שנגיע לפניו אל גשר המעבר. הרכבת של בלק צריכה לעבור כאן לפני כן כדי להגיע ללומינו. אם נגיע לשם קודם, יכול להיות שנצליח לעצור אותו בלי קרב יריות גדול. כן, תוכנית טובה טריקס, אבל איך בדיוק נעשה את זה? לרכבת הסופר מהירה שלו יש גם יתרון מרחק סופר גדול. כן. אם רק היה לנו גשש דרך גאון שמכיר קיצורי דרך ומעברים סודיים. כן, זה היה מועיל לנו מאוד... היי! חכו רק רגע, אני פה! בראבו! בואו איתי! בבקשה, לבלק יש נשק חדש, אתם ראיתם. הוא משתמש בו כדי לקחת את כל מה שהוא רוצה. אי אפשר לעצור אותו. אתם חייבים להראות לי איך לשלב את הסלאגים כדי שאצליח. טוב. החברים שלי מחכים לי, בטח מנסים לעצור את בלק ברגעים אלה. אם אתם לא תעזרו לי, פשוט אצטרך לעשות ניסיונות לעצמי. אם אתה מתעקש על שימוש בנשק הזה, אתה חייב להוכיח לנו שאתה יכול לשלוט בו. לא משנה כמה זמן זה ייקח. מה? לא! החברים שלי בסכנה! אז רק אם אתם חושבים שתעצרו אותי... טוב, בסדר. הנה הגשר! עבודה טובה, חפרפר. פרונטו תמיד מצליח. הקיצורים שלו, כמו גם הצניעות שלו, הם כבר אגדה מהלכת. הגיע הזמן שאתה תצליח, קורד. הרכבת של בלק עומדת להגיע הנה בכל רגע. את יודעת, זה די גזעני להניח שאני מבין בגשרים רק מפני שאני טרול. אתה לא? טוב, נו, ברור שכן. אני צריך להרוס את התומכות האלה. אני לא בטוח שיש לו מספיק כוח לזה. הם באים! טוב, אז נראה שאנחנו צריכים לעשות את זה בדרך הישנה והטובה. תמיד מספק את הסחורה. היי, זה המשפט שלי. חבר'ה? הדבר הזה יכול לעוף? זאת רכבת סילון. נראה לי לא טוב. אתם יודעים, אולי היינו צריכים להיות בצד האחר של הנקי כשפוצצנו את הגשר? קדימה, חבר'ה, תעזרו לי קצת. איך אני יכול לדעת אילו סלאגים משתלבים? זה ממש לא טוב. לא, אניגמו, אני לא רוצה להריח אותך. אאו! מה אתה רוצה ממני? אני מקווה שאתה כאן כדי לתת לי רמז. התשובה נמצאת בכף ידך. מספיק עם כל החידות האלה. אין כאן שום חידה.
התשובה נמצאת בכף ידך. פגע בי! אני רואה את האורות. אז, זה מה שאתה עושה, אה? אז אתה ניסית לעזור לי בכל הזמן הזה, נכון? תודה, ניגמו. עכשיו, בעניין השילובים? לא. טרשר ופורג' סמלטר, אה? בזו, טורג', אתם מוכנים? וואו, אתה ראית את זה? בלי נשק אני רואה. אני ציפיתי להתנגדות קצת רצינית יותר מקורא מערת לומינו. אנחנו שמענו על מוסך המכונות. כן. הייתה שם איזה סוג של תאונה, הבנתי. כמה חבל. אבל למה כבר אפשר לצפות? לנוכח המוצרים הנחותים שהם נהגו לייצר שם. אנחנו רוצים להימנע מכל תאונה כאן. מערת לומינו מוכנה להעביר את המערה לשליטתך אם רק לא תפגע באף אחד. למה אתה חושב בכלל שאני רוצה את המערה שלך? יש לי מקור של עופרת לומינו משלי. אתם המתחרים שלי עכשיו. ואין לי יותר מדי צורך במתחרים. אילי שיין? מה אני אגיד? אני מניח שאני מקור בלתי נלאה לאכזבה, אה? לא. הפעם זאת אשמתי. ואני תמיד מסדר את הבלגן שלי. האקדח שלי צריך זמן טעינה לפני שאוכל לראות שני סלאגים שוב. אבל אני עוד יכול לעשות את זה. איך התחמקת משבט הצללים? התחמקתי? הם שחררו אותי. הם מתוקים כשלומדים להכיר אותם. שמור על סודות שבט הצללים שלך. הם לא יעזרו לך עוד יותר מדי זמן. טוב, עכשיו, פעם אחת אחרונה, אני שואל, יש לך מה להגיד? אנחנו מעדיפים שהסלאגים ידברו בשמנו. נו, איך הייתה פגישה שלך? אספר לך עליה אחר כך. ברגע זה, אני מוכן לעירייה הכפולה שלי. בפעם האחרונה שעשית את זה, כל הסלאגים שלנו הפסיקו לתפקד. תעשה את זה עכשיו, אכלנו אותה. אין לי זמן להסביר עכשיו. פשוט תסמוך עליי.
כן, גדול! כן! וואו, הדבר הזה באמת עובד! עכשיו יש לנו משהו שיכול להביס את הגאטלר של בלק! זה סיפור אחר לגמרי! שבט הצללים הראה לך איך להשתמש בזה? לא. הבחור הזה לימד אותי. אצטרך להתאמן עם הניגמו כדי להבין את כל מהלכי השילוב השונים של הסלאגים, ונקווה שיום אחד אני אהיה טוב כמו המאסטר הבלתי מנוצחת. לא שאני אומר שאני טוב כמוה. אני מבין מה אתה אומר. פשוט אין לי מושג מה אתה חושב. אתה פסיכי אליי, אתה יודע את זה נכון. נראה שיש איזו מגפה של תחיית המתים. שלום בלק. דיאבלו נאצ'ו. אני מניח שיש לך הודעה בשבילי. לא הודעה, אזהרה. תקיים את הצעד שלך בהסכם, או שיהיו לכך השלכות. אתה עשית הסכם עם המאסטר שלי. חזרתי כדי לוודא שאתה תכבד אותו. את תדאגי לחיילים של דוקטור בלק. אני כבר בדרך. אני אטפל בלוק ובלוג לפני שהם מעבירים את הדבר הזה לדוקטור בלק. אין לנו שום מושג מה הדבר הזה עושה אליי. עד כמה שאנחנו יודעים, אולי זאת שתייה. איכשהו אני בספק. עבודה יפה, ברגר! בואו נזוז. אוקיי, ספינר. זה הצליח לגמרי. ברפי, תורך. ג'ול, אתה אחריו. להתראות, שמרית. עדיין לא תפסת את לוק ואת לוד, אני רואה. אני פשוט חיכיתי לכולכם כדי שנוכל לתפוס אותם יחד. אחי, נראה שהתבלבלת. התברר שאנחנו אלה שנופלים הפעם. תדביק הכל בקרח, צ'ילר. כולם בסדר? כן, הודות לצ'ילר. צ'ילר! אילי, חייבים לזוז. אם לוק ולואוד יביאו את הקופסה הזאת לבלק. אני יודע. ברפי, אנחנו נפגוש אתכם שוב במחבור.
הם יגיעו לפנינו, אין ספק. זה כאילו לסלאגים יש דרך מיוחדת משלהם לנוע בסלקטרה. דרך שהם מסרבים לגלות לי פרונטו. היי, תיזהר, יא טמבל! אילי, הם מצליחים לברוח! יהיה לי קשה מאוד לעצור אותם עם גלימר ועם סאדס. אז תרשה לי. תחסל אותם, בלאסטר! רק תמשיך לרקוב, אני אדבר עם דוקטור בלק. למה את לא עשית את זה כבר קודם? לא התכוונתי לפוצץ את הכל. כל עוד לוק ולואוד לא ייתנו את זה לבלק, אני חושב שזה טוב מספיק. אפילו שהייתי מעדיף לחגוג עם כל שאר הסלאגים. אל תדאג, אילי. סלאגים תמיד מוצאים את הדרך הביתה. כן, את צודקת. אני בטוח שכשנגיע לשם נגלה שברפי וכל האחרים מחכים לנו. נהנים ועושים חיים. עברנו במערה הזאת כבר עשרות פעמים בדרך הביתה. עכשיו הכל נראה משום מה משונה. נכון. בפעם האחרונה שבה הייתי כאן, כולם היו שמנים ושמחים. נכון מאוד, ידידי, עד שמאנץ' הגיע למערה. מאנץ'? הגיע לעיר, ענק כמו סלע וטיפש כמו שק פטישים, ואכל לכולנו את כל הפרנסה. אז למה לא לסלק את האידיוט למקום שממנו בא? כי אף אחד לא מנצח את מאנץ'. אתה והסלאגים שלך מתגרים במאנץ'. רוצה קרב? אם תעזוב את המערה ואף פעם לא תחזור אחרי שאנצח אותך, אז כן, נערוך קרב. אילי? לא עכשיו, טריקסי, אני משפיל אותו. וואו! טריקסי, מה? הסלאגים. חסרים לך כמה, זוכר? אין בעיה, אני אתן לך את בלאג'ן. או פרונטו ייתן לך להתכבד בשימוש בפלטולורינקוס שלו, בעל הסירחון האדיר. לא, בלי השאלות. אמרת שאתה והסלאגים שלך תילחמו במאנץ', וזה בדיוק מה שאתה תעשה. לזה בדיוק אתה הסכמת, אילי. אחרי שמאנץ' ינצח את אילי שיין, מאנץ' יהיה מלך כל המערות. יופי של מהלך, אילי. עכשיו אני צריך להילחם בשולף עם אוסף ברוזרים משודרגים, כשברפי ואחרים מזמן בבית. מתקלחים להם.
אתם באמת חושבים שתוכלו להגיע הביתה ולחזור הנה עם ברפי ועם האחרים בזמן? אנחנו כבר שם, אילי. רגע, מה ברפי וכל האחרים? מה שאמר לך? בלי השאלות. ברפי הוא סלאג שלי, הוא פשוט לא כאן. עדיין. חבל מאוד, כי הקרב ייערך עכשיו. הגיע הזמן להשתמש בעיכוב החפרפר. נראה שבהחלט נהנית מנתחי הפסטר העסיסיים. אני מניח שקינוח מתוק ומעולה ימלא את הפינות האחרונות בבטן המרשימה שלך. כן, מה שמבין, אתה מנסה את תרגיל העיכוב החפרפרי, אז זה לא יעבוד. מנץ' חכם יותר ממה שנראה. וזה לא אומר הרבה. תודה, פרונטו, אבל אני הסכמתי לקרב הזה. גלימר וסאדסקן אולי לא חזקים כמו ברפי או ג'ול, אבל נוכל להדוף אותו עד שקורד וטריקס יחזרו הנה. אתם מסכימים איתי, נכון? סליחה. קדימה! דוקה! אוקיי, אולי זה יהיה טיפה יותר בעייתי. זהו זה, אילי! אני חושב שאתה מתחיל להתיש אותו קצת. אתה בתוך הבוס. כן, ואתה במקום שאני רוצה אותך. קדימה, גלימר, תן לו את כל מה שיש לך. כוכבי. נכון, זה מה שיש לך. היי, תסתכלו לאן אתם הולכים! נספר לו שהמכשיר ההוא שלו נהרס. כלומר, כשאני אספר לו שזה קרה באשמתך? אני מניח שאנחנו נהיה מזון שדים. אחי, אני חושב שאלת המזל התחילה לחייך אלינו. כי אני לא יכול לתאר לי משהו שישמח את דוקטור בלק יותר מאשר להפוך את הסלאג הכי טוב של אילי שיין לשד.
אותו! תפסתי! הנה, אחריו! תפסתי אותך עכשיו, גפרור קטן! היי! קניון המערות! יופי, אני צריך זוג מגפיים. תרדוף אחרי הסלאגים או שתקבל ממני מגף. לפעמים אני לא מאמין שאנחנו אחים. הנה, התיק הזה! קדימה! קדימה! תיכנו, סלאגי! תסתמי כבר סבתא! עכשיו בואו נראה... תיק לא נכון, גאון שלי! התיק הלא נכון, זה מדויק, חבר'ה! לאן שניכם חושבים שאתם הולכים? לאן שרק נרצה, שוטר צעצוע! איבדנו אותה, אח שלי! לא להרבה! שמע, זאת חיית מסע נחמדה! זהו זה, אילי! אם הסלאגים לא טובים, תפגע בו במשהו אחר או נראה מצוין! הסלאגים האלה בסדר גמור. אני רק צריך להבין איך להשתמש בהם. התכונן לירייה, סאדס. זה מה שקורה כשאתה מתעסק עם סאדס. אני בטוח שדוקטור בלק יהיה די מרוצה אם רק נביא לו את הראשים של הסלאגים של אילי שיין. בייחוד של הדליק ההוא! אנחנו מפריעים? תפסיק לברוח, כדי שמאנץ' יוכל לגמור אותך! אתם הצלחתם! החזקנו מעמד עד שאחרים באו. ובדיוק בזמן. אני חושב שלא היינו מחזיקים מעמד עוד דקה. איפה ברפי? סליחה, אילי. אבל אם הם לא איתכם, אז... צריך לברוח! מהר!
אולי אי אפשר לנצח, אבל שניכם מוכנים לנסות הכל כדי לנסות? ברפי? ג'ול? אני לא מאמין! אתם הגעתם! כן, והם נוהגים בחיית מסע? סלאגים יכולים בכלל לעשות את זה? מסתבר שאלה באמת יכולים. אלה הסלאגים שלך? כן. אין מצב! החזקת מעמד עד כה עם 2 פלופרים! אין מצב שמאנץ' נלחם בסלאגים שיכולים לעשות את זה! מאנץ' מסתלק מכאן! אל תקשיבו למאנץ', שניכם ממש לא פלופרים. אני גאה בכם מאוד. אני שמח שכולכם בסדר, אבל איפה הייתם? הם בטח סתם הלכו להשתולל קצת. זה מה שסלאגים תמיד עושים כשלא מסתכלים. טוב, למזלכם, סלאגים עצלנים, פרונטו היה כאן כדי להשתמש במוחותיו האדירים ולהציל את המצב. אבל מה אתם עשיתם? תמיד בטלתם! כן, תודה לכם! קדימה חבר'ה, יש לנו קריאת מצוקה, אז תעלו לרכבים. ועדיין אין לנו חיות מסע. כבר עברו יותר משבועיים. עדיף שזה יהיה שווה את זה. קורד! בסדר, אני סיימתי. ועכשיו, אני גאה להציג לפניכם את חיות המסע המשודרגות. וואו, הן נראות בדיוק אותו דבר. טוב, אולי כלפי חוץ, אבל חכו עד שתראו מה עשיתי להן. אנחנו די ממהרים עכשיו, אתה לא יכול להגיד לנו? לא, ליצירת אומנות כזאת מגיעה הצגה הולמת. ווואו, זה הולך להיות אדיר! אתה בטח קופ. בימים הטובים נהגתי לקרוא לאבא שלך. עבר הרבה זמן מאז, אבל אני מניח שאולי אתה תדע מה לעשות. אז מה בדיוק הבעיה? הוא נכנס אל המערה הזאת לפני יומיים. הוא היה די חלוש ומבולבל כשמצאנו אותו. את מי? אותו. דוקטור בלק? הוא הגיע הנה מהמדבר. בלי אקדח, בלי רכב, שום דבר. לשם בטח אנשי שבט הצללים שלחו אותו. הוא נעדר מהמקום כבר יותר משבועיים. אני פשוט לא מאמין. תפסנו אותו. או ליתר דיוק, אנחנו לא. זה לא הזמן לקטנוניות כזאת. בלדות שלמות ייכתבו על היום שבו פרונטו לאחד את הפושע המסוכן ביותר בכל סלאגטרה במו ידיו. אין לכם שום סמכות לעצור אותי. אני בן שיין, ואתה עומד לשלם על כל מה שעשית. אני אתן לכם עוד הזדמנות אחת לשחרר אותי. או שאתם תישאו בתוצאות. אני חושב שאתה שוכח מי מחזיק במי כאן. באמת. לעזאזל! שנצא לרדוף אחריו? זה לא יהיה משנה, קורד. הוא בטח כבר הזיק כאן התגבורת. קופ? אין לי שום חיבה לדוקטור בלק. האיש הזה עושה לי בחילה. אבל אני אוהב מאוד את המערה הזאת. עם עוד כמה מאנשיו בדרך הנה, תפרוץ מלחמה. אתה ממש צודק, קופ. אם תפרוץ מלחמה, היא שלנו. דוקטור בלק לא יכול להישאר כאן, אילי. נצטרך להעביר אותו למקום בטוח יותר. כן, אבל איך נעשה את זה? ברור שכולנו מעדיפים שהוא יישאר בתא, מאחורי הסורגים. אז אולי ניקח את הסורגים איתנו. זה מעולה! דוקטור בלק כלוא שם מאחור, ופרונטו הנהדר בטוח כאן לגמרי. נתחיל במסע אלה... רגע,
לאן לוקחים אותו? שאלה טובה. כליאה של בלק יכולה לשנות הכל, אם הוא יישאר במאסר. מה עם מחנה מעצר 17? שמעתי ששדרגו אותו מאז שכבשנו אותו מידי מר סאטרדיי. מחנה מעצר 17 מעולה לבלק. אם נצליח להוביל אותו לשם. אז לשם אנחנו נוסעים. נקווה שנגיע לשם לפני שהחייל ההוא של... הידיעה התפשטה מהר. כן, בהחלט. מה עם כל השדרוגים שהוספת לחיות? הם אדירים, חכה שתראה אותם. לא שאני רוצה לזרז את הבכורה של ההשגה שלך, אבל אנחנו די אוכלים אותה כאן. זה יהיה שווה את ההמתנה, אתם תראו. פרוטו נהנה מתצוגות דרמטיות כמו כל אחד, אבל... נו כבר, מחייך, קורד! עוד לא. אנחנו צריכים עוד מקום. יותר מקום! אוקיי, אז לפני שתראו את כל השדרוגים המדליקים שלי, כדאי לכם לחבוש אחד מאלה. יפה! בסדר, כולם? ללחוץ על הכפתור הירוק! יש לנו כפתור ירוק? יש לנו כפתור ירוק! וואו! אדיר! זה שדרוג גאוני, אם יורשה לי להעיד על עצמי. נו, כבר תשתנה, חתיכת גרוטה זקנה שכמוך! מצטער שלא יכולתי להדגים קודם, אבל היינו צריכים לחכות עד שנגיע לשטח פתוח. אתה רציני? קראנו אותם! קוד, אתה גאון! תראו את הפגנת היכולת הנפלאה הזאת! תירגע קצת, פונטו. אנחנו רוצים שהוא יגיע בריא ושלם. אם אתה חושב שזה יזכה אותך ברחמים, אתה טועה. מה? אמרתי שאתה טועה אם אתה חושב... אתה טועה אם אתה חושב ש... אמרתי שנביא אותך לשם בריא ושלם. לא אמרתי שאנחנו צריכים להקשיב לך כל הדרך. מישהו עוקב אחרינו. אתה יודע מה זה שם? לא, אבל הסיבה שעבדתי הרבה זמן על השדרוגים היא כי שמעתי שבלק מגייס טכנאים מוכשרים לאיזה סוג של רכב על. אז אם אני צריך לנחש, זה... קוראים לזה טיטן. ואתם עומדים לגלות מה הוא יכול לעשות. אני אקח מכם עכשיו את דוקטור בלק. קוונטין! אחרי הכל, אדם כזה מגיע לנסוע בסטייל. הדבר האחרון שהוא בנה כמעט חיסל אותנו. נראה שהוא ממשיך מהנקודה שבה עצר. אתה יודע
מה אומרים, ברפי? הגודל לא קובע. רק לפעמים הוא מתסכל קצת. או, זה גרוע. מגניב! אפילו לא שרדנו את זה. אילי, אם רוצים להיפטר מהדבר הזה, צריך לראות ירייה כפולה. אין שום בעיה. יש לי זוג סלאגים מושלמים בנגר! הוא בסדר, אבל אני לא יכול לבצע את המהלך שרציתי בלעדיו. אני מעדיף שיחלצו אותי חי! סליחה, אדוני. אז איפה מצאתם את הגרוטאות הגרועות האלה? סתם את הפה! אל תקשיב לו, חומד. ביי, קוונטין! אוקיי, חבר'ה, בואו אחריי. אילי, לא! אף אחד לא קבץ מעל קניון הקוברה ונשאר חי! ולאף אחד לא היו חיות מסע כאלה קודם. תחזיקו חזק, חבר'ה! זה ממש טירוף! אני לא מתחרט על כלום! תוציאו אותנו מהתהום הזאת! כן, המפגד! אהה! קדימה, קדימה! רואה? אין שום סיבה לדאגה. תודו כבר! היתרון הטכנולוגי שלי עולה על שלכם! אני יודע שמשוררים מאוד יכתבו על היום הזה, אבל אני לא חשבתי שזה יהיה מפני שזה היום שבו פרוטו ימצא את קיצו! יפה מאוד, ברפי. ירייה כפולה מעולה! כל הכבוד, אילי! כל הכבוד? טוב, אלה השדרוגים שלך שעזרו לנו לעבור את הקניון, אז כל הכבוד, קורד. וכל הכבוד לחפרפר שהרים על הטיטן, כפי שיכתבו יום אחד. סיפור ממש משעשע, אבל לקוונטין לא הייתה כל כוונה לתפוס אתכם. הוא פשוט הוביל אתכם כמו עדר. כולם לעצור! קוונטין הוביל אותנו ישר למערב.
אוקיי, את, אני וקורד נעסיק אותם כדי שפרונטו ימשיך הלאה עם בלק. תתפנו דרך! פרונטו, מה שלא יקרה, אל תעצור עד שתגיע למחנה מעצר 17. אנחנו כבר נדאג שלא תיפגע. היי. דוק דוק. בואו, תרגע קצת בחור. זמן לצאת החוצה. שניים נגד פרונטו! זה ממש לא הוגן! בשבילכם! די! ירייה ממש יפה, טריקסי! אהה! פרוטו כבר מצפה לקרוא את שירי ההלל שמשוררים יכתבו על המהלך האדיר הזה! סוף הנסיעה, חפרפר. זאת התחנה האחרונה שלך, חפרפר. צריך טרמפ? נראה שאני אצטרך לטפל בחבורת שיין בעצמי. לא, זה בסדר. אל תרגיש שאתה חייב להודות לי או משהו כזה. מה שלא תעשה, תמשיכו בשיא המהירות! וואו! אנחנו צריכים נתיב חדש, באפי! תפנה את הסלעים האלה! כל הכבוד! אבל איך? אולי תנועה במהירות כזאת הוסיפה מן כוח תאוצה לאקדח שלך. זה אולי גרם שיפור ביכולת ההשתנות של ברפי. טוב, לדעתי עכשיו הוא מין סופר סלאג. טוב, אפשר לשמור את שיעורי המדע לאחר כך? אנחנו בצרה. לא, אנחנו לא. זה מטורף! בקושי הצלחנו לעבור את קניון הקוברה קודם לפני הקפיצה הזאתי! עוד יותר ארוכה! סמוך עליי! עכשיו, קורד! ביי ביי, טיטן!
תעבירו למצב רכיפה! ברוך שפטרנו, אם שואלים אותי. אתם ראיתם את זה? הייתם צריכים לברוח כשהיה לכם סיכוי. אילי, אתה הולך ראש בראש עם טיטן! בכל מצב אני סומך על ההמצאות שלך יותר מאשר על אלה של קוואנטי. רק צריך מספיק מהירות? עכשיו! וכך יהיה כתוב בעתיד. פרוטו האדיר התעלה מעל לכל דמיון, לא פעם, אלא פעמיים. ביום שבו זינק מעל קניון קוברה והכניס את דוקטור בלק הנורא למאסר. כמה מוזר. ניצחנו את בלק. זה נגמר. אני מקווה מאוד. אילי, מה כבר יכול לקרות? זאת אומרת, בחייך, אף אחד לא יכול לשחרר אותו ממחנה מעצר 17. ניצחתם את אלה ששירתו אותי היום. אבל תסמכו עליי, אין לכם שום מושג מה יגיע.